אז שלום אנשים, כאן נרדי, ואנחנו בסדרה חדשה של טיפים בקונטר סטרייק גלובל אופנסיב. היום אני אלמד אתכם איך לא להיות לחוצים לפי משחק חשוב. קומפ למשל, השיטה שלי היא ללכת לשרת של למשל DMFFA Headshot Only, לקחת דיגל ולכוון רק לראש ולנסות טאפים, לעשות כאילו, לעשות Headshotים. והסיבה שאני עושה את זה, זה כדי ש... כדי להשיג Headshot עם דיגל, אתם צריכים להיות רגועים. אז תעשו בערך 50-100 הדשוטים ורוב הסיכויים שתהיו רגועים בסוף, למה אתם צריכים להיות ממש רגועים כדי להשיג להיות, לנסות להשיג דיגל הדשוט. אז כן, זאת השיטה שלי. בגיימפלי שאתם רואים ברקע זה שלי משתדל לעשות את זה ולא הצלחתי כל כך בגלל שהיה לי לאגים באותו זמן, בגלל שאני מצלם ויש לי מחשב מאפן, אבל כן, זה הטיפ שלי היום ותענו משאר הגיימפלי.